שוב כדרכנו אנחנו נפתח פה סוגיה שאותה מעלה הרב חנן פורט זכר צדיק לברכה בספרו מעט מן האור. דרכנו קצת נעקוב אחרי המקורות שלו, קצת נרחיב בהם, קצת נעמיק אותם, את מה שהוא לא יכול היה להרחיב מכורח הנסיבות של מאמר של דף פרשת שבוע בעמוד הפותח. אנחנו יכולים להרשות לעצמנו טיפ-טיפה יותר להרחיב, אז קצת נעשה אוזניים לתורתו המשובחת המיוחדת של הרב חנן. וכדרכנו אנחנו, לפני שניגש למקורות, אנחנו ניתן כמה הקדמות. כן? שוב, מתוך הנחת יסוד שלא כל החברים אולי רגילים להיכנס ישר למקורות, לכן נותנים איזושהי הקדמה כדי שהמקורות אחרי זה יתפרשו כמין חומר בפשטות. אז אנחנו נתחיל. באופן כללי, אנחנו נכנסנו לספר במדבר, חומש הפיקודים. ספר מדבר, כבר לימדונו חכמינו, והדגיש את זה מאוד הרב צבי יהודה, בימיו, בדרשותיו. ספר מדבר הוא ספר הדרך, וכיוון שהוא ספר הדרך, כמעט בנשימה אחת, אפשר להגיד שהוא ספר המשברים. כמעט בנשימה אחת. כל הדרכים בחזקת, לשון הגמרא, סכנה. כל הדרכים בחזקת סכנה. טוב, אולי שם מתכוונים בפשטות, סכנה, סכנה דרכים, אני יודע. אבל גם הסכנה הפשוטה, כן, שאליה מתכוונים, סכנה דרכים רגילות, הסכנות האלה קיימות בדרכים, כי הדרך זה מקום לא פשוט. הדרך הוא תמיד שלב, חוליה שבין לבין. המקום שממנו יצאתי שהוא מקום בטוח, המקום שאליו אני שואף, שגם הוא מקום בטוח. זה יכול להיות בית חברי, זה יכול להיות בית המדרש. זאת אומרת, הדרך היא קו שמחבר בין שני נקודות. הנקודה שמן אני יוצא, ביתי, ביתו ומבצרו, לנקודה שאליה אני בא, שגם הוא מן הסתם מקום בטוח. היעד שלי, המטרה שלי, מקומות בטוחים, נקודת מוצא ונקודת מטרה. כן? והדרך באמצע מזמנת לנו מצבים לא ברורים, לא פשוטים. בעצם עובדה שאדם יוצא מביתו, אפשר לחוש את זה, הוא כבר נמצא במתח מסוים. מכיוון שכללי הדרך הם כללים שלא ידועים בדרך כלל. מה שאין כן כללי הבית של האדם, באיזשהו מידה אפשר בהחלט לצפות, כן? ולהתנהל על פי איזשהו קוד שאותו אני קבעתי, אותו אני ביססתי, כמו שאמרנו, ביתו ומבצרו. ביתו של האדם הוא מבצרו. עד כדי כך שאפילו ביתו של אדם, מכיוון שהוא כל כך מבצרו, והוא מקום שבו האדם עושה את רצונו כביכול, לכן עושים חנוכת בית. כדי להזכיר לאדם שגם פה צריכה להיות התורה. גם בתוך הבית, ששם לכאורה, בין דלת הקירות האלו, כן, אתה בעל הבית, זכור שגם פה הקדוש ברוך הוא נכנס. חנוכת הבית. מזוזה, חנוכת בית. כל מקום, אין ספק שדרך היא מקום מדבר, מקום מסוכן, וכל שכן שהדרך היא המדבר. די ודאי. אפילו שהדרך היא מביתי למכון מאיר, דרך מוכרת, כן, שאני כבר נוסע בה למעלה מ-22 שנה, אפילו הדרך הזו מחוללת בתוך הנפש איזושהי הרגשה של חוסר יציבות. אתה נוסע בכביש עם אלפי אנשים אחרים, שאתה לא מכיר איש מהם, כן? אתה רק רואה את המכוניות, אתה לא יודע את הרגלי הנהיגה של איש, אתה לא יודע מה יקרה פה עוד, בפרט שאתה נוסע בתוך אזורים עוינים יחסית. אתם מבינים שהסיפור לא פשוט, למרות שאתה נוסע בדרך ידועה. אז מה נגיד על מדבר? מקום נחש, עקרב ושרף. מקום לא פשוט, גם מובן הפיזי, גם מובן הנפשי, גם מובן הרוחני. באופן כללי, משתמש בלשונו של המהר"ל, נוכל לומר שהדרך היא התנועה להשתלמות. כלומר, בתוך ביתו של אדם, כמו שאמרנו, שם יש לנו את ההרגלים. שם את המעגלים הקבועים, שם את הדברים, את השגרה שהאדם קובע על עצמו. שם זה מקום המבטח של האדם, המצב הקבוע, שלא מעמיד בניסיון. המצב הקבוע. אדם שואף לקביעות. אבל מצד שני, מצד נשמתו, הוא שואף להתפתחות. אנחנו פוגשים שתי מצבים באופן כללי. המצבים הקבועים והבטוחים, שכל אחד מאיתנו שואף לבצר או לעצב לו איזה מערכת ששם הוא יכול להיות בטוח יותר. נוח לי מאוד לפגוש אותך בבוקר, כי אני מכיר אותך. אתה צפוי.
זה לא שאתה לא יכול להפתיע אותי. אבל סך הכל יש לנו נטייה לפגוש את הדברים הבטוחים. מצד שני, גם אם אנחנו לא רוצים, הקדוש ברוך הוא מזמן לנו מצבים של מדבר. כל אחד מאיתנו היום יחווה גם מצבים של בית וגם מצבים של דרך. היום, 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 יום א' השבוע. לא לברוח ממצבי הדרך. כי מצבי הדרך הם מבטאים את ההתנועות, אם משתמש בלשון של המהר"ל, ההתנועות אל היציאה, אל הפועל. יש מצבים של קיפאון, קיבעון, שגרה, יציבות, קרקע בטוחה, מצב מוכר, והקדוש ברוך הוא פותח לנו את הדלת ולוקח אותנו החוצה משם ושם אותנו על הדרך. זה הסיכוי היחידי שלנו להתפתח, להתנועע אל השלמות, כלשונו של המהר"ן. אם כן, הדרך היא התנועה, או מצב התנועה, והיציאה מן הכוח אל הפועל. עד כדי כך שאמרו חז"ל, כשאתה יוצא לדרך, מסכת ברכות, כשאתה יוצא לדרך, הימלך בקונך וצא. רבי יהודה סלח חסידה, כן, אחד מהמוראים אמר לתלמידיו, כשאתה יוצא לדרך, הימלך בקונך וצא. מה זאת אומרת הימלך בקונך? כשאתה יוצא לדרך, אתה צריך להעמיק את יראת השמיים שלך. כי יראת השמיים שהייתה לך בשביל בית המדרש, זה לא מספיק. ליראת השמיים הנצרכת, כשאתה יוצא מכאן, אל הבנק. בנק לאומי. גמרו את השיפוצים שם, אגב, אפשר כבר להוציא שם כסף, מי שרוצה, כן? ברוך השם, כבר לא צריכים ללכת לבנק דיסקונט שם, בכנפי נשארים בסוף. אפשר כבר להוציא מכאן. אבל אפילו הדרך הזו, אולי 500 מטר, אולי פחות, 350 מטר, אפילו הדרך הזו היא דרך לא פשוטה. כשאתה יוצא עם בית המדרש אל בנק לאומי, אל תחשוב שיראת השמיים, שמספיקה בשביל לשבת ולימוד פה גמרא, לשבת במקום המוצע לזה, מוקף בענני הכבוד, באנשים כל כך טובים, אל תחשוב שיראת השמיים שמספיקה לך פה, כדי להיות בן אדם טוב, היא מספיקה לך כדי לצאת עכשיו לבנק לאומי. זה כבר מצריך הערכות מסוג חדש. זה מצריך התבוננות. זה מצריך ציור של יראת שמיים. עמוק יותר, טהור יותר, הנוכחות האלוקית, העומד מעלינו, ועליו ניצב השם, הנוכחות האלוקית, המשגיחה, הפוגשת אותנו בדרכנו, היא צריכה להיות יותר ממשית, יותר חזקה, כאשר אנחנו יוצאים אל הבנק. מה נגיד למרכז העיר? מה נגיד לשכונתנו? ולפעמים למשפחתנו? מה נגיד לשירות המילואים? הערכות. שאתה יוצא לדרך, הימלך בקונך. כלומר, תמליך אותה מחדש. חידוש המלוכה. נלכה ונחדש המלוכה בגלגל. חידוש המלוכה. יש צורך לחדש את המלוכה. אין די בהמלכה הראשונה. גם של דוד, גם של שאול. יש צורך להמלכה מחודשת, שהיא המלכה שבאה מתוך התבוננות מחודשת במערכת היחסים שלי עם הבורא. ממש המלכה מחודשת. עכשיו, עם ישראל יוצא לדרך, יוצא למדבר, ואנחנו יודעים, תקופת המדבר מתאפיינת במשברים מאוד גדולים, גם רוחניים, גם נפשיים, בן אדם לעצמו, בן אדם לחברו, משברים ציבוריים של יחס העם אל המנהיג, מכל הסוגים והגוונים. אנחנו פרשה שלנו פוגשים שלושה משברים, או ארבעה משברים. אנחנו פוגשים את פרשת המתעוננים, אנחנו פוגשים את המתאבים, אנחנו פוגשים את משבר אלדד ומידד, אנחנו פוגשים את משבר מרים, שזה אחת מעשר הזכירות. כן?
צריך לזכור בכל יום, שרסה השם למרים בצאתך מצרים. ארבע משברים בפרשה אחת בלבד. אנחנו רוצים לגלות את היחס בין ארבעתם. אנחנו מתייחסים אליהם כאל משברים של דרך. התעוננות, תאווה, אלדד ומידד, פרשת מרים. שתי חטאים שנוגעים למשברים מוסריים של תאווה והתעוננות, שתי חטאים ששייכים לבירור מוסד הנבואה בעם ישראל. דבר מעניין. חלוקה פשוטה. שני חטאים מוסריים, תאווה והתעוננות, שתי חטאים שנוגעים להבנת מקומה של הנבואה בעם ישראל. אנחנו נראה בהמשך יותר בפרטות מה הכוונה. אבל הנה השברים. אני רוצה לומר פה משהו, אמרתי אותו, כיוון שאנחנו רוצים גם לצאת לדרך ולהיכנס יותר לעובי הקורה של הקדמות למראי המקומות, אני רוצה לחזור ולומר, כל משבר הוא נובע מחוסר בהירות. אם הייתה החוכמה, אומר המסילת הרמח"ל בדרך עץ חיים, אם הייתה החוכמה עומדת, רגע, תהיתי? סוף מסילת ישרים, דרך עץ חיים, זה הרמח"ל או רב חיים ויטל? הרמח"ל, נכון? יישר כוח. חיזקת אותי. חשבתי, כן, חיזקת אותי בזה, זה בטוח, נכון? בסדר. דרך עץ חיים. איך אומר שם הרמח"ל? שאם הייתה החוכמה עומדת על פתח לב האדם, השלם, מה, איך הוא אומר בהמשך? לא היה חוטא לעולם. שימו לב, במצבים של בהירות, מה קורה לנו? מצבים של בהירות שאנחנו רואים את הדברים כמו שהם, אין לנו ספק. אין לנו ספק. חוסר בהירות. חוסר בהירות שכלי. חוסר בהירות ליבי, הספק יכול להופיע בשתי המערכות המרכזיות האלו. סליחה שאני טיפ-טיפה מעריך בזה, אבל זה יהיה חשוב מאוד להבין את הנקודה, אחרת לא נוכל להתקדם. תחילה. בספק יכול להופיע בשתי רמות. ברמת השכל וברמת הלב. כאשר השכל והלב עושים יד אחת, הבהירות היא בשכל ובלב, נגמר. וידעת היום, והשיבות אל לבך, כי השם הוא אלוקים. כל חיינו, זה מסע אל הבהירות. כשאנחנו יושבים פה ולומדים תורה, הלוואי שאחרי השיעור הזה, אנחנו נתרום משהו לבהירות של כל אחד ואחד. אבל תשימו לב, אם בעזרת השם השיעור הזה יהיה בהיר, שימו לב שנפשט לכם איזשהו ספק. באיזה רמה יפשט הספק אני לא יודע. ייתכן שפתאום מישהו ירגיש פה שיודע למה הוא חי. ייתכן שמישהו יהיה לו את הכוח הנפשי והמוסרי אפילו לבקש מחבירו סליחה. לא יודע. כל אחד יחווה את הבהירות ברמה אחרת. כל אחד ואחד לפי מה שמשער ליבו. אבל סיבת החטאים זה חוסר בהירות. בכל נושא ונושא, כל חטא. אם זה שמירת שבת, אם זה מערכת יחסים בין אדם לחברו, אומר המשנה ברורה, בהקדמתו למשנה ברורה, מה אומר? בהקדמתו להלכות שבת. מה אומר? שהסיבה של חילולי השבת, הרבה מהם זה חוסר ידיעה. שאם האדם לא יודע את ההלכה, ודאי הוא יעבור על דיני בורר. ודאי הוא יעבור על מלאכות כאלה ואחרות. אבל עצם הידיעה ההלכתית אפילו, שימו לב, זה הרמה השכלית. הבהירות השכלית. עצם הידיעה ההלכתית הייתה מונעת עשרות ומאות של חטאים. אבל כשאדם לא יודע מה גדרי בורר, אז איך הוא ישמר בורר? איך הוא לא יברור? גם ברירת אוכל מתוך פסולת באוכל, גם ברירות אחרות. הרי בורר זה לא מתרכז רק באוכל, זה גם בבגדים, זה גם בחפצים אחרים. יש בזה תנאים כמובן. עצם הידיעה השכלית ההלכתית, שימו לב, היא כבר מוציאה אותנו מספקות. הבהירות הזו כשלעצמה, היא מאפשרת לנו כבר לשמור את השבת בשלמות גדולה יותר. ועם כל התולדות והתוצאות של שמירת שבת טובה יותר. אבל הספקות, כמו שאמרנו, הן לא מצויות רק במישור השכלי. הרבה פעמים גם במישור הליבי. זה עבודה מסוג אחר. אבל כל חטא הוא תולדה של חוסר בהירות. ומילא, חשוב מאוד
לפתח ולהעמיק את הבהירות. פיתוח הבהירות השכלית זה בלימוד, פיתוח הבהירות הליבית זה בתיקון המידות. פיתוח הבהירות השכלית זה בלימוד, פיתוח הבהירות הליבית, מה שנקרא ציורי הלב של האמונה, זה על ידי תיקון המידות. תיקון המידות. שני הדברים האלה צריכים ללכת ביחד. כן? אז אנחנו לאט לאט מתקדמים למצב הנפלא הזה, שאמר על אותו, כן, אותו אמר הרמח"ל, כמו שקראנו מקודם, אמרנו מקודם, הזכרנו מקודם בשמו, כן, שאם הייתה חוכמה עומד על פתח לב האדם, לא היה חוטא לעולם. ואני רוצה להתקדם ולומר, הבהירות היא נחוצה, אומר המסילת ישרים, שהניסיונות הם לפני האדם, תמיד, בכל מצב, בין אם הוא עשיר, בין אם הוא אני. גם העושר זה ניסיון לאדם. די. פן העשיר, וכיחשתי, ואמרתי, מי השם? פן יברש, אם אני אני, פן יברש, כך אומר שלמה, פן יברש, וגנבתי. ותפסתי שם אלוקיי. כלומר, אם אני אעשיר, אולי מרוב עשירותי אני אגיד, אני ואפסי עוד ורם לבבי. כן? ורם לבך ואמרת, כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. זה הניסיון שיש לעשיר. פן יהיה אני. וגנבתי. מרוב עוני, העוני יעביר אותי על דעתי, ואני אגנוב. ואז כאשר יקחו אותי לבית המשפט, אני אשקר בשם השם לומר שלא גנבתי. תראו את השרשרת של החטאים. נמצא שהניסיון מצוי מכאן ומכאן. והמלחמה, פנים ואחור. גם במצב העשירות, גם מצב עניות. הבהירות היא נותנת לנו אפשרות להבין איך עלינו לנהוג בשעת העושר. להודות לשם יתברך על העושר שהוא נתן לי, להשתמש בזה כדי ליצור כלים לעבודתו יתברך, וכן הלאה וכן הלאה. הבהירות מלמדת אותנו להשתמש, להתנהג גם במצבי העשירות, בין אם זה עשירות פיזית, בין אם זה עשירות נפשית. למדת הרבה תורה, אל תחזיק טובה לעצמך, כי לקח נוצרת. אם חסר לך את הבהירות שלקח נוצרת, ודאי שתחזיק טובה לעצמך. ודאי שתחזיק טובה לעצמך. האם השור מתגאה בכוחו? אומר המסילת ישרים, כשהוא מברר את מידת הגאווה, מה יש לאדם להתגאות? האם השור מתגאה בכוחו? האם הציפור מתגאה במעופה? הרי הפעולות האלו אין פונקציה שיונקת מאיפה? מה הנפש הבהמית של הציפור? שככה הנפש מכתיבה לה? פשוט, יפה כדי לחפש את מזונה. היא מתגאה במעופה? ודאי שלא. המעוף זה תולדה של הנפש הבהמית. היא קשורה לנפש הבהמית. לגמרי, לא בתודעה אמנם, אבל באופן ספונטני, מכריח. הפעולות שעושה בעל החיים, שזה פעולות מרהיבות ביותר, מרהיבות ביותר, שאם אדם היה עושה פעולה כזו, הוא כבר היה גאוותן מזמן, הן נעשות מכוח של דחף, ספונטני ופשוט, מהנפש הבהמית. אומר המסילת ישרים, אתה מתגאה על זה שאתה לומד תורה, סימן שאתה לא מכיר את ייעודך. אם היית מכיר את ייעודך למה שנבראת אליו, ודאי שלא היית מתגאה בזה שאתה לומד תורה, היית רואה בזה חוב, עשיית חוב, או פריאת חוב, אולי זכות, פשוטה, כי כך ברא אותך הבורא. מבלי הבהירות הזאת, אי אפשר להבין, כהלכה, לא את מצבי העושר, ולא את מצבי העוני, קל וחומר, את מצבי העוני שלנו. או, בהשלכה למצבו של עם ישראל, לא את מצב החירות של יציאת מצרים, יצאת ממצרים. אתה מבין את החירות הזו? יש לך בהירות להבין למה נגאלת? איך להשתמש עם החירות הזו? לא כל כך. הרי הקדוש ברוך הוא מסובב את עם ישראל דרך ים סוף, למה? בראותה מלחמה ושבו? מצרימה. עם ישראל לא מבין את החירות עדיין. לא יודע לסמוך בחירותו עדיין כהלכה. לא יודע להשתמש בעצמאותו בגבורה מספקת. לכן צריך לסובב אותו בים סוף, פן יראה מלחמה ושב מצרימה. אפילו את מצב החירות לא מבינים כהלכה. כל שכן את המצבים של העניות. את המצבים של העניות במדבר. את הרעב, את הצמא, את ההתמודדות מול מלחמות, נחש, עקרב, שרף, צריך ענני כבוד כדי שיחסלו את כל העקרבים. הענן שהיה הולך לפניהם, שבע עננים. הענן שהיה הולך לפניהם היה נגד עקרבים ונחשים. והיה מיישר להם את הדרך שלא יצטרכו לעלות על הדיונות. חלילה שלא יעלו על הדיונות. מי יודע מה יקרה אם תזדמן להם דיוניה של חולות נודדים, ואם תהיה סופת חול, בכלל השם ירחם.
צריך למנוע מהם את הדבר הזה. הם לא במצב של בהירות. לא מצב של בהירות. היעדר בהירות, רבותיי. אז גם אנחנו לא מדור יוצא מצרים, ולא בדיוק מבינים מה עבר להם שם, כל אחד יכול להבין שבתוך המדבר האישי שלו, ודיברנו על זה בהתחלה, בתוך הדרך שהוא יעשה היום, בתוך המצבים הלא ברורים ולא צפויים מראש שהוא יעשה היום, בהירות. כשאתה יוצא לדרך, ימלך בקונך. אנחנו נמצאים פה עכשיו בית המדרש. זה הזמן שבו אנחנו מבררים לעצמנו יסודות אמונה. מפתחות גדולים מאוד, שבעזרתם אפשר לפתוח דלתות, שייתכן שנמצא את עצמנו עומדים מולן היום, והדלתות האלה נעולות. אבל הנה פה, בית המדרש, יש לנו אפשרות ליצור את צרוע המפתחות שלנו, כדי שתהיה לנו יותר בהירות, בשעה שניפגש עם מציאות לא ברורה, לא צפויה, לא פשוטה, תאונה, מתוחה. כל אחד יעשה לו את החשבון הזה. כן? עכשיו ניכנס לארבעת החטאים, או ארבעת המשברים שמתרחשים בפרשה זו. ההתעוננות והתאווה הם שתי צדדים של אותו מטבע. הם נובעים מחוסר בהירות, כמובן. כן, כמו שהסברנו, זה יעמוד ביסוד כל דברינו. חוסר בהירות כמפתח לכל החטאים כולם. כן? ההתעוננות וחטא, חטא המתעוננים וחטא המתאבים, יש להם קשר. על מה הם מתעוננים, אגב, זוכרים? נושא. על מה הם מתעוננים? אוי כמה לובטנו בדרך. הרי הקדוש ברוך הוא לקח אותם דרך של שלושה ימים ביום אחד. למה הוא לקח אותם דרך שלושה ימים ביום אחד? כן? הם נסעו מהר חורב. כמה זמן הם היו בהר חורב? שנה פחות 10 ימים. שלושה ימים הם הלכו בדרך. שלושה ימים ביום אחד. למה? הקדוש ברוך הוא רוצה להכניס אתם לדרך, לארץ. איך הם מגיבים על כך? בהתעוננות. כמה לובטנו בדרך. איזה תרחת דרך. איזה יגיעת דרך. הקדוש ברוך הוא מזדרז להכניס אותם לארץ, והם מקטרים. מה חסר להם? התשוקה להיכנס לארץ. יש עדיין כוח משיכה? עדיין כוח משיכה למצרים. עדיין אין את התשוקה לארץ מספיק. זה דור המדבר. זה דור של יוצאי מצרים, רבים מהם. מעט נולדו בתקופה הקצרה הזאת, של 49-50 יום, מתן תורה ועוד שנה פחות 10 ימים למרגלות הר חורב, ויוצאים לארץ ישראל, נולדו. כן, הם עדיין קטנים, אבל הדור הזה הוא דור יוצאי מצרים. הוא דור שבמובן מסוים הוא קרוע בין מצרים לארץ ישראל. שכינה ממהרת אותם לארץ ישראל, אבל התודעה, הבהירות של המסע ממצרים לירושלים, לא ברור מספיק. וכאן מתעוננים על תרחת הדרך, למרות שלטובתם הם מגובים בשבע ענני כבוד, כן? ממש בשבע ענני כבוד. ומה הם רוצים? הם מתאבים כן? מתעוננים. וכתוצאה מההתעוננות, מה קורה? מתאבים לבשר. שאתה לא שבע רצון מהמצב שבו אתה נמצא. אתה מרגיש מתוסכל. אתה מרגיש מרומה. מה אתה עושה? אתה מחפש סיפוק. איפה אתה מחפש את הסיפוק? שאתה לא רואה את הסיפוק. בעצם המהירות של השכינה להביא אותך לארץ ישראל, אתה מחפש את הסיפוק בדברים אחרים. שימו לב, קורה מצב שאדם לא מסופק בלימוד תורתו. הוא יושב לומד תורה, אבל התורה נתפסת בעיניו כעול כבד. האדם הזה ברגע הראשון שתהיה לו הזדמנות, הוא יצא מבית המדרש וילך לספק את אהבותיו בדברים אחרים. עכשיו, אדם הוא נוצר לעונג. או אין למעלה מעונג ואין למטה מנגע. כאשר אנחנו מצליחים לגלות את העונג של לימוד תורה, זה הסיפוק שלנו. שאנחנו נהנים ממהירות הדרך לארץ ישראל. איזה יופי! אנחנו לא נחפש את הסיפוק בתאוות. כי הסיפוק שלנו הוא סיפוק רוחני. הסיפוק שלנו הוא בעונג האדיר של ארץ ישראל. אנחנו כבר רואים את חופיה. כבר רואים אותה מרחוק. כן?
יזכור את משה רבינו שמשתוקק להיכנס לארץ ואומר, אני מוכן להיות ציפור בארץ ישראל. אני מוכן להתגלגל בציפור. אני מוכן להתגלגל בחרק, בזבוב זבל. ובלבד שזה יהיה במזבלות של ארץ ישראל. טוב מדבריות של ארץ ישראל מארמון של חוץ לארץ. מי שחדור בתודעה הזו לא יקטר בדרך ארוכה. תראו את יוצאי אתיופיה ואת את העולים מארצות, כן, מארצות כאלו ואחרות, כמה הם סבלו בדרך ובלבד כדי להגיע לארץ ישראל. החבר'ה שלנו לא נמצאים בתודעה הזו, רבותיי. הוא אומר לי, יש מקום להתעוננות, וההתעוננות והתסכול וחוסר הסיפוק הרוחני מביא לתאוותנות. אין לתאווה יבקש נפרד. זה הלשון בספר משלי. אין לתאווה יבקש נפרד. מישהו נפרד מהשם יתברך. הוא ודאי ימלא את סיפוקו בתענוגות. בתענוגות. זה הקשר בין חטא המתעוננים. אין לתאווה. אוקיי, זה שקל. במציאות הזאת, במציאות הזאת של עם ישראל, שמתגלה הפער, רבותיי, מתגלה הפער, כמו שאמרנו, הרי כל המסע של עם ישראל זה יציאה מן הכוח אל הפועל. יצאנו ממצרים, נולדנו, הגענו להר סיני, קיבלנו תורה, ואנחנו ממשיכים לצאת לפועל. התורה הזו צריך לחול עלינו. היא צריכה להתגלות דרכנו. כן? משה רבינו הוא המנהיג. משה רבינו, הוא מתייחס לעם ישראל כעם נולד. איך הוא אומר? אני רוצה לקרוא לכם. איך הוא אומר? לקרוא את הפסוקים. ויאמר משה אל השם, למה הראות עבדך? ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את מסע כל העם הזה עליי? אנוכי הריתי את כל העם הזה? אם אנוכי ילדתי הוא כי תאמר עליי, שאהו בחיקך כאשר יישא האומן את היונק על האדמה אשר נשבעת. הכוונה היא אל האדמה, לארץ ישראל, להביא אותו לארץ ישראל, להביא אותו ליהודו, להביא אותו למטרתו. ריבונו של עולם, אני לא הריתי את העם הזה. אני לא תכננתי את התוכנית, את הייעוד שלו, את כל האוצר החיים שאמור לצאת לפועל. לא אני הריתי, אתה הרית. נתת לי עכשיו להוציא את זה לפועל? לא הייתי חלק מהתוכנית. קיבלתי אוצר חיים של עם שלם, קיבלתי אותו כתינוק, שעכשיו אני צריך לשאת אותו בחיקי. אתם מבינים את הפער שמשה רבנו דבר עליו? ריבונו של עולם, אתה בא לתוכנית, אתה הרית את העם הזה. מה זה הריון? זה תמצית. אתה הרית אותו. כל הפוטנציאל הגנוז בו, אתה הרית. ילדת אותו במצרים, נתת לו תורה, ואני עכשיו צריך להוציא את כל זה לפועל. לקחת את כל הפרויקט הנשמתי האדיר הזה, של העם הזה, ובאמצעות התורה, במנהיגות שלי, להוציא את זה לפועל. ריבונו של עולם, גדול עליי. אני לא יכול להיות האומן הנושא את היונק. אני לא יכול להיות המנטור. אני לא יכול להיות הדמות שמוציאה לפועל את מכלול הכוחות האדיר הזה של עם קשה עורף. קשה לי, ריבונו של עולם. קשה לי מאוד. אם הייתי נושא אותו ברחמי, מילא, אנוכי הריתי. בסדר. הילד הזה ניסה ברחמה של האם. בסדר. יש לה גם את הכוח. הקשר העמוק עם אותו יצור, עם אותו עובר שניסה בתוכה 9 חודשים. יש לה קשר מאוד עמוק. כאשר הוא יוצא לאוויר העולם, יש בה שבועה פנימית. אני את הילד הזה לא עוזבת. אנוכי הריתי. אנוכי עשה. בסדר. אבל לא אנוכי הריתי. קשה.
מה הפתרון? שהקדוש ברוך הוא בעצם מנפיק כדי להתמודד עם הבעיה הזאת. מה הפתרון? הפתרון הוא כמותי ואיכותי. אוספה לי 70 זקנים, אשר ידעת וכו' וכו'. הם שוטרי העם ושופטיו. אוספה לי 70 זקנים. ב-70 הזקנים, קודם כל יש פה תוספת כוח אדם. איפה ראינו את תוספת כוח האדם שהוצאה למשה רבינו? יתרו. זה מה שנקרא הנהגה קולקטיבית. טובים השניים. זה דבר ראשון. אבל לא רק תוספת כמותית. איזה תוספת נוספת יש כאן? ב-70 הזקנים? מה אתם אומרים? הכל כתוב בפסוק, בפסוקים. מה בעצם, למה זוכים 70 הזקנים? במעמד אותו גיוס הכוחות, הם זוכים גם לנבואה. זה התוספת האיכותית. פה אנחנו מתחברים לנושא הבהירות, רבותיי. זאת אומרת שבאים לפתור בעיות בעם ישראל, המנהיגים הם צריכים להיות גם מנהיגים וגם נביאים. גם נביאים. משה רבנו הוא מנהיג נביא. יש לו כישורי מנהיגות מעשיים, מוסריים. אתה ראית את הצון, אתה תראה את צוני. הוא ראה את הצון. מתגלים שם כישורים מוסריים יוצאים מגדר רגיל בשעה שהוא רואה את צון יתרו. נכון? אתה ראית את הצון, יש לך כישורים כאלו, מוסריים. אתה תראה את צוני. אבל כחלק מראיית צוני, אתה תקבל גם נבואה. הנבואה היא נצרכת לשתי דברים עיקרים. קודם כל, בהירות דעת המנהיג, בהירות דעת המנהיג, בית התקבלות דבריו על העם. נכון? כאשר המנהיג אומר דבר מסוים שיקרה, והוא קורא 3 פעמים, הוא מוחזק כנביא. שרבינו, 10 המכות, קריאת ים סוף, וירא משה את מטהו על הים, ויבקע הים. משה רבינו, הנבואה שלו, יש לה מטרה כפולה. קודם כל, מטרה אחת, לשם בהירות דעת הנביא וליבו, בית, שדבריו יתקבלו על העם. הבהירות הנבואית ככוח שסועדת ליבו של הנביא, לדעת שדבר השם מדבר בו, ובהירות הנבואה ככוח שפועל על העם לקבל את דברי הנביא. מישהו מכם ודאי חושב, רגע, האם בהירות הנבואה של משה רבנו עשתה לו חיים קלים את בעם ישראל? התשובה היא לא, אבל הם מכבדים אותו מאוד. עם כל הקשיים שהיו למשה רבנו, הם לא רצו שהוא ימות. הם ידעו שהתנאי לכניסה לארץ זה מיתתו. לא רצו שימות. היו מוכנים למסור את הנפש ובלבד שמשה רבנו לא יגיע יומו. הם מכבדים מאוד את משה רבנו. מכבדים מאוד. הנה, אם כן, הפתרון לבעיה של מתאבים, מתאוננים, בכלל כל חטאי המדבר, זה בהירות. הבהירות מגויסת באמצעות חיזוק ועיבוי של מערך ההנהגה ברמה הכמותית וברמה האיכותית של האצלת הרוח על 70 הזקנים. אגב, כדי שנרד מהאולימפוס הזה, נו, נשמע לנו מאוד גבוה. כל יום, תשימו לב, אני יכול להעיד על עצמי. כשאני פוגש אדם שאומר את דבריו מאיזה ודאות פנימית, שאתה רואה שההתנהגות שלו זה התנהגות שנובעת מבהירות פנימית, של מידות מתוקנות, של עקרון ברור, של ודאות, של חירות, של זקיפות קומה, אתה מקבל יותר בקלות את מה שהוא אומר לך. נכון או לא? מה קורה לנו? אתה שומע את הרב ביגון, עומד מעל הדוכן, ומדבר את הדיבורים, כן שלא. נו, שמעתם בטח, נצח ישראל לא ישקר. נו, ודאי. אנחנו ודאי מתקדמים בגאולה, כן. וכל הקשיים, זה כיף, זוכי עין, זה ענן קטן. אני יכול להגיד את זה, והוא יכול להגיד את זה. כשהוא אומר את זה, אנחנו יודעים שזה אמת.
ואתה מתחזק. אני זוכר את הרב ביגון ביום עצמאות הראשון, תפילת ליל ערבית, ליל יום עצמאות, אחרי ההתנתקות, אחרי הגירוש. זה היה יום קשה מאוד. אנשים היו שפופים. והגיע יום עצמאות, זמן לא רב אחרי הגירוש. החבר'ה פה בבית המדרש היו קצת, הרב ביגון הרגיש בזה, והבין שצריך חזק את הלבבות. והוא נתן שם דרשה כזאת של נצח ישראל לא ישקר. ואחרי שהוא סיים את הדרשה, הרוח התרוממה, ברוך השם, התרוממות רוח בלתי רגילה. ביום העצמאות הזה היה אולי מהשמחים באותם השנים, בשנים שקדמו לה, באמת, ברוך השם. שהרב ביגון אומר, אנחנו יודעים שזה לא רק פה, אנחנו יודעים שזה הוא היה אומר. זה לא שפתיו היו אומרות, אלא הוא, כל הווייתו אומרת את זה. וזה מחזק אותנו. זה מוציא מליבנו את הספק. אז גם בזמננו זה קורה. גם בזמננו אנחנו יכולים לפגוש תופעות של אנשים שליבם ופיהם שווים, והם נוסחים בנו ביטחון אדיר. מוציאים אותנו מספקות. אז הנה ראינו את המודל העכשווי לדבר הזה. כדי שהדברים לא יהיו רחוקים מדי. לא יהיו רחוקים מדי, לא יותר מדי. גם בזמננו. יש נבואות קטנות, אינטואיציות, כן? אנשים בהירים וברורים שמחזקים אותם, מאמצים את ליבנו. אני החזקתיך, בעזרך, וכו' וכו'. יש את זה. וכולנו נדבקים לאנשים האלו. תשימו לב שבאופן ספונטני אנחנו מחפשים את האנשים האלו. ופחות מתקרבים לטיפוסים ספקנים, מלאי תהייה, בלבול, פחות מתקרבים, פחות מבקשים מהם עצה. זה טבעי לנו. זה הפתרון שמשה רבינו, שהקדוש ברוך הוא מציע למשה רבינו. פלא פלאים. כי הנבואה היא שטף, הנבואה היא בהירות, הנבואה היא סילוק הספק. הלוואי והיינו זוכים גם לרוח הקודש. נבואה. רוח הקודש, הרב קוק אומר מוסר אביך, שאדם זוכה לרוח הקודש, הוא זוכה להשגות בשטף עצום, בלא הפסק, בבהירות גדולה מאוד. רוח הקודש דבר גדול. תהילים נכתב ברוח הקודש. תראו איזה ספר, מדהים שבמדהימים. איזה ספר אדיר. מה נגיד על נבואה? הנבואה הנמוכה ביותר. אני כבר לא מדבר על נבואת משה רבינו. ממחת נביאים ונביאות עמדו להם לישראל. נבואת משה רבינו לאלה ולאלה. אבל מה נגיד על הנבואה שבקטני הנביאים? מה נגיד עליהם? אלה פלאים. שטף, בהירות. היום אנחנו מסתפקים בנבואות שנמסרו לנו, כן? בתנך. אלו נבואות שמחזקות אותנו בהפטרות, כן? אנחנו קוראים, כל הפטרה והפטרה זה נבואה מופלאה שמחזקת אותנו, מודיעה לנו את העתיד בתוך ההווה הסבוך והלא פשוט. אנחנו מקבלים את המימד הוודאי והמוחלט של העתיד, שפולש אל תוך ההווה, הוא מחזק אותנו כאן. הפטרה. פטר רחם עוזר לנו, ההפטרות עוזרות לנו להיוולד. ונותר לנו לברר דבר אחרון, ואז נקרא את המקורות בשטף, לא נצטרך יותר משכמה דקות לקרוא אותם. כשאנחנו מדברים על נבואה ועל ודאות ועל בהירות, אנחנו מדברים על נבואה בשתי רמות. איך אמרתי? תראו לעצמכם שאת הספקות שלכם, שלנו, היינו פותרים תמיד על ידי מישהו שהוא נמצא שם, גבוה. זה נחמד מאוד, נכון? אמרתי, לראות הרב ביגון מדבר? אבל גם אני רוצה להיות הרב ביגון. גם אני רוצה להיות נביא. אני לא מסתפק רק באור החוזר שלך, כמו סיכה שלוקחים אותה ומקרבים אותה אל האש. מה קורה לסיכה? היא כולה מתלבנת. מתאדמת. אל תער יין כי יתאדם. כלומר, יש שתי צורות השפעה עלינו. צורת השפעה אחת שאנחנו מקרבים את עצמנו למקור האש, ואז אנחנו מתלבנים ומתאדמים. יופי. אבל כאשר אני מרחיק את עצמי ממקור האש, מה קורה? די, נגמר. אני רוצה מקור אישי. אין לי בעיה להיות מושפע מהנביא, אבל אני רוצה שהנביא יגלה בי את היכולת להיות בעצמי נביא. רב מוליד רב. אני לא רוצה להיות למרגלתו של האדם הגדול ולחשוב
אני תלוי בו כל הזמן. בתור מקור השראה, אין לי שום בעיה. אבל מקור ההשראה הזה אמור לגלות בי את היכולת האישית להיות אדם גדול, להיות נביא. אני זוכר בטיפשותי פעם אמרתי, במרכאות או בלי מרכאות, בפגישה הראשונה שהכרתי את אשתי, זה היה ברחוב העילוי. זה מאוד מתאים לסיפור גם, רחוב העילוי. איפה שרב טאו היה גח שם. איך פה הרחוב הזה שעולה למעלה? רחוב העילוי. אז פגשתי את אשתי בפגישה הראשונה. שאלה אותי מה השאיפות שלי. אמרתי לה במסגרת הדברים, כמה משפטים וכו'. בתוך המשפטים הראשונים שאמרתי, אמרתי, אני לא פחות מנבואה. היא נורא נבלה. אמרתי בטיפשותי, ואמרתי מרחאות או בלי מרחאות, כי כל אחד מאיתנו ודאי רוצה להגיע גבוה. אבל תראה איפה אתה נמצא היום. ועל תשובה מבולבל, עם כיפת בד, כן? אני יודע מה, מה אתה מתלהב יותר מדי? בסדר, אבל תסביר את דבריך, לא פחות מנבואה. זו שאיפה רחוקה מאוד, לא יודע אם זה בגלגול הזה, אבל תראה איפה אני מונח. אז היא נורא נבלה ואמרה לי, אוי, אוי, זה נורא מפחיד אותי. ולא ידעתי אפילו להרגיע ולומר לה, גם את שואפת לשם. בסתר ליבנו, כולנו שואפים למקום גבוה. יחד עם זה אנחנו מודעים למקום שלנו. אז לא לחשוש. סולם מוצב ארצה וראשו ושמיימה. ועליו, שמיימה, ועליו ניצם השם להשגיח על התהליך ועל התיווך שבין הלמטה והלמעלה, בין המקום שבו אנחנו נמצאים היום לבין השאיפות. עליו ניצם השם. אבל לא אמרתי את הדברים האלה אז, כמו בעל תשובה מתלהב. אמרתי, כאילו אני כבר נביא, אולי מחר יהיה נביא, והיא נורא נבלה. עד שהצלחתי להרגיע אותה, זה לקח כמה וכמה פגישות. אבל ברוך השם, אנחנו כבר 20-33 שנה, ניצלתי מזה. אבל בינינו, יש בזה אמת. אני מסתכל היום לאחור, כמה הייתי מצד אחד נמהר ומתלהב, אבל מצד שני, נשמתי דיברה בי. וזו הצורה שהיא ביטאה את עצמה. נכון, דרך הנפשיות של בעל תשובה בראשית דרכו, נכון. שיקור ולא מיין, אבל יש בזה אמת, יש בזה אמת. אתם מבינים את הנקודה? הנבואה של הנביא הלאומי שמודיע לעם את דרכו, לעומת הנבואה של כל יחיד ויחיד. זה מה שמתברר בעניינם של אלדד ומידד. אלדד ומידד הם באים לעורר את הפתרון העמוק, הפתרון השורשי של ההתאוננויות ושל ההתאבויות. אתה רוצה לא להתאונן? שתי דרכים יש לעשות את זה. א', באמצעות הנביא המקרין, ב', התעוררות מימד הנבואה שבתוכך. משתי הזרמים האלו יחד יבוא התיקון שלהם. משה רבינו, בתור הפתרון הראשוני, ההשפעה והקרנה, אבל מתוך ההשפעה והקרנה, הוא מגלה בכל יהודי ויהודי את הכוח הנבואי שלו. איך קוראים לכל תלמיד חכם? משה. משה שפיר כאמרת. היחס שבין רבי עקיבא למשה רבינו. משה רבינו מקבל התורה בסיני, ורבי עקיבא כמוציא אל הפועל דרך חוכמתו, דרך אישיותו, וכול הוא אליבא דרבי עקיבא, כל תורה שבעל פה, שדורש בתילי תילי תילים של הלכות בקוצו של יוד. ומשה רבנו מסתכל מפסגת הר סיני על רבי עקיבא ואומר, יש לך אדם גדול כזה ואתה נותן תורה על ידי? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? כל מה שעתיד תלמיד חדש, תלמיד ותיק לחדש, הכל כבר ניתן לך בסיני. משה רבנו המקור, אבל הוא מגלה בכל יהודי ויהודי את היכולת האישית שלו. כשאני מחדש בדברי תורה, אני מחדש בדברי תורה מתוך דברי הרב חנן פורת. אבל מצד שני יש בחידושים האלה דברים שאוזן לא שמעתה מעולם, למרות שהבסיס שלהם זה דברי הרב חנן. כל אחד מאיתנו צריך לגלות את זה. אלדד ומידד, שימו לב מה כתוב. למרות שהם עלו בכתובים, הם היו חלק מאותם 70 שעלו בגורל, הם בוחרים לא ללכת לאוהל מועד. הם נשארים באוהל. למה?
הנבואה שלנו היא לא צורך הכלל. יש 68 שהם הלכו לצורך הכלל, אילו תואצל עליהם הרוח, והם יגידו לעם ישראל את אשר יעשו, אבל אנחנו באנו ללמד משהו אחר, אומרים אלדד ומידד. אנחנו באנו ללמד שיש מקום להתנבא גם באוהל האישי שלנו. אפשר להישאר נביא בלי מסר לעם. בלי מסר. בלי מסר. נבואה שהיא צורך היחיד. נבואה שדרכה הקדוש ברוך הוא מודיע לאדם מי הוא. מה חייו. מה דרכו המיוחדת. בלי לרוץ אל העם ולהודיע את העניינים הכלליים. כל יחיד ויחיד. כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו, תורה דילי, יהגיע יום ולילה. יש תורת השם, אבל יש את התורה שלי. אלדד ומידד. ושימו לב שבטענות, עכשיו ניכנס רגע למקורות במהירות, רבותיי. יש לנו עוד כמה דקות. לא אוכל לבדי שאת את העם הזה כי כבד מהן, זוכרים? לא אוכל לשאת, לבדי, לשאת את כל העם הזה, כי כבד הוא ממני, כן? התוכנית של העם הזה, של יחידיו וכללו, לא אני הריתי אותה, כבד ממני להוציא מן הכוח אל הפועל את כל זה, למרות שהענקת לי נבואה, ומכוחה אני קושר את העם הזה אליי ולציוויי, אבל גדול עליי. ויום הראשי משה אוספה לי 70 איש מזקני ישראל שירדת כי הם זקני העם ושוטרה ולקחת אותם אל אוהל מועד ויצאו שם עמך וירדתי ודיברתי עמך שם ועצלתי מן הרוח אשר עליך ושמתי עליהם ונסו איתך במסעם ולא תיסע אתה לבדך. הפתרון הכמותי והאיכותי, ההנהגה הקולקטיבית שיש בה גם את היסוד של ריבוי כוחות וגם את היסוד של ריבוי כוח הנבואה, כן? בזה שמשרים את הנבואה על 70 ולא רק משה רבינו. וישארו שני אנשים, הנה פה מופיעים לנו שני הכוכבים האלו, כן? אלדד ומידד, אלדד ומידד, כן? וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד ושם השני מידד, שימו לי, בשניהם יש את הדד, זה האיבר המניק, כן? הרמז לכך שהנבואה היא באה להניק את היחיד, אלדד, מתקשר, כן? אם נאמר שזה הדד של, כן? אותו אלדד, או שזה הדד של האל. אלדד, כן? אלדד. כן? שניהם יש להם קישור לדד, לאיבר ההנקה. הם מדברים על סוג של הנקה פרטית, וישארו שני אנשים במחנה, שם האחד אלדד, שם שני מלדד. למרות שהוכשרו להניג את העם בנבואתם, הם נמנעים מזה. אומר רשי, בענוותם הם נשארו באוהל. בענוותם. מאוד מעניין. איך זה קשור לענווה? לא נערך בזה כרגע, אולי בהמשך. כן? איך זה קשור לענווה? ההתנערות שלהם, התפקיד הכללי והעדפת הנבואה הפרטית. איך זה קשור לענווה? רמז לדבר, יש מוסר אביך, מי שרצה נגיד לו אחרי זה יראה לו מקור. כן? אוי, אי ענב, אי חסיד מתלמידיו של אברהם אבינו. שם הרב מסביר, כן? שהענב זה זה שדווקא לפעמים בוחר במדרגה הנמוכה ביותר. ביודעו שהיא בסיס של המדרגה הגבוהה. הבחירה בנבואה פרטית, בהשלמה פרטית, לפעמים היא ענווה. לפעמים דווקא התפקיד הכללי, הגדול, המקיף, הוא נתפס כגאווה. היכולת שלך לדעת שהמדרגה הנמוכה גם היא נצרכת, ואתה לא בז לה, ואתה לא מוותר עליה, זה גוף הענווה. מוסר אביך המפורש, אני אראה לכם את זה, שתי מדרגות בהכרה טובה. כן? המדרגה הנמוכה והמדרגה העילאית, אומר הרב שהמדרגה הנמוכה של הכרת הטובה, כדי לזכות בה צריך להיות אדם ענב, ולא לזלזל במדרגה הזו. לא לחשוב שהיא קטנה לגביי. זה קשור לכאן. ותנח עליהם הרוח, והם הבכתובים. הם הבכתובים, נבחרתם, לכו לאוהל מועד. לכו, לא, לא, לא. ולא יצאו האוהלה, ויבואו המחנה. נשארו במחנה. נשארו ברשות היחיד. ויאמר למשה, ופה מתגלה את המחלוקת בין יהושע לבין משה. ישוע, מה הוא אומר? כלאם, אדוני משה. כן? ויאמר למשה, המקנה אתה לי, ומי ייתן כל עם השם נביאים, כי ייתן השם רוחו עליהם. מה אומר ישוע, אדוני משה, כלאם.
לפי אחד הפירושים, הטל עליהם צורכי ציבור והם קלים מעליהם. מה הבחינה של יהושע למי שראוי לנבואה? האם הוא מוכשר לעבודת הציבור? נבואה בלי תכלית כללית לטובת הציבור, אין מקום, אין לה מקום. אומר משה רבנו, זה מאוד מפתיע שמשה רבנו אוחז בדעה הכביכול של הנבואה הפרטית, הרי כל כולו נבואה לצורך הכלל. פתאום פה מה אומר לתלמידו האהוב? לא, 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 ישוע. אתה חושב שנבואה צריכה להיות קשורה תמיד עם איזושהי הוראה כללית לטובת העם? הלוואי כל עם ישראל נביאים. שהקדוש ברוך הוא יתחבר לכל אחד ואחד לנפש שלו ויורה לו דרך. בלי לרוץ לספר לשכן, בלי לרוץ ועכשיו לספר את הנבואה לעם ישראל. כן, נבואה שלא נזקקה לדורות. היו הרבה נבואות בעם ישראל, אבל נכתבו רק נבואות שלא צריכה, לא נצרכו לדורות. אנחנו יודעים ששמואל הוא ניבא גם נבואות ליחיד, בעניין האתונות של שאול, והיו מלא מלא נביאים בירושלים, נביאים ונביאות, אבל נבואותיהם לא נכתבו, כי הם נבואות שנצרכו למעגל מצומצם של נמענים, ליחיד המתנבא, אולי לבנו, אולי לביתו, אולי לאשתו. עם ישראל היה מלא מזה. והנבואה שמדברת על חזרת הנבואה, מדברת על נביאים ונביאות לעשרות אלפים, למאות אלפים. נבואות קטנות, נבואות של היחיד. קשר אינטימי של הקדוש ברוך הוא עם כל יחיד ויחיד. לאו דווקא דרך מישהו גדול שהוא מקרין על הכלל. לא, שני הדברים נצרכים. זה המחלוקת בין ישוע ומשה. אדוני משה כלאם, תל עליהם צורכי ציבור ותראה שהם לא רואים לנבואה. תל עליהם צורכי ציבור ותראה איך הם מתמוטטים. אז למה הם מתנבאים אם הם מתמוטטים? אומר משה, לא, לא, לא. המבחן לנבואה זה לא הכישרון שלך להיות מנהיג ציבורי. המבחן לנבואה זה הכישרון שלך להתחבר לנשמתך. אם אתה מחובר לנשמתך, מגיע לך כבר נבואה שבאמצעותה תכתוב את הספר האישי שלך. אין לאף אחד חלק בזה. זה לא חומש. זה התורה שלך, זה תורה דילי. אתה כבר ראוי. איזה יופי. כן? אומר הרמב״ם, ומצדיק את שיטת משה רבינו, הנביא אפשר שתהיה נבואתו, מקור שבע, לעצמו בלבד. זה לא מקור שאני הבאתי. לא ידעתי על קיומה של המקור הזה. זה הרב חנן. הנביא אפשר שתהיה נבואתו לעצמו בלבד. להרחיב ליבו. ולהוסיף דעתו, להודיע לו את המעשה אשר יעשה, להרחיב ליבו ודעתו, שמתם לב את שתי איכויות, דעת ולב, בהירות שכלית ובהירות ליבית, ואפשר שישולח לעם מעמי הארץ, נבואה לצורך הכלל, אין שום סתירה בין שתי הנבואות האלו, נבואה לצורך הכלל, אם זה להודיע לעם, לקבוצת אנשים, לעם אחר, לאו דווקא לעם ישראל, כמו נינווה, יונה וננווה. אפשר שתהיה נבואה פרטית. אפשר שתהיה נבואה כללית. והדבר לא עומד בסתירה כלל. ואפשר שישולח לעם מעמי הארץ, או לאנשי עיר או ממלכה, לבונן אותם, או להודיעם מה יעשו. במילים אחרות, אומר משה רבנו לישוע, אתה רואה את המתעוננים האלו? אתה רואה את המתאבים האלו? אתה רוצה שהם לא יתאבו יותר? שלא יתעוננו, לא מספיק שאני אבוא ויאמר להם מה אמר לי השם, אלא הם צריכים לדעת מה אומר להם השם בתוך ליבם, במשכן הפנימי, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכו. בתוכם לא אמר, אלא בתוכו. מלמד שהקדוש ברוך הוא שורה בתוכו של כל אדם ואדם, במקדש הפרטי. אתה רוצה שהם לא יתעוננו? בלי החוויה המופלאה של נבואה ליחיד, בלי הסעד האלוקי, כמו שאומר הרמב״ם, להרחיב ליבו וסביב דעתו, האדם לא יכול להיפטר מתעוננויותיו ולא מתאוותיו. רוצים את אלוקינו, דורשים את מלכנו. כן, כל יחיד ויחיד, במיוחד בדור כמו שלנו, התביעה להתגלות אלוקית לכל יחיד ויחיד, כל אחד והעוד שלו בתורה, היא מאוד מאוד גדולה, תשימו לב. זה אופי המרד בדורנו. כל אחד רוצה להיפגש עם הקדוש ברוך הוא בדרכו המיוחדת. זה יופי. מי ייתן? כל עם השם נביאים, כי ייתן השם
ברוך הוא עליהם. אבל, ובזה נסיים, הפרשה מסיימת בחטא מרים. גם אחרי שאמרנו שכל יחיד ויחיד יכול לזכות לדד, גם אחרי שאמרנו שכל יחיד ויחיד הוא אלדד או מידד, דווקא בגלל שאמרנו את זה, איזה ברור צריך לבוא מיד לאחר מכן? למרות שאתה מתנבא, למרות שהקדוש ברוך יש לו צינור אליך, אבל יש הבדל בין נבואה לנבואה. שלא תחשוב שבגלל שהקדוש ברוך הוא מתגלה ואתה מחדש בתורה. שלא תחשוב שחידושי התורה שלך מצד מדרגתם, הם מגיעים לקרסוליים של נבואת משה. משה הוא המקור. רק אחרי שיש נבואת משה, כל יחיד ויחיד יכול להתנבא. בלי נבואת משה, לא יכול להיות שתהיה התעוררות של כל יחיד ויחיד. בלי תורת משה, לא יכול להיות שכל אחד יגלה את האות שלו בתורה. כל אחד מגלה את האות שלו בתורה רק אחרי שהוא פוגש את התורה הכללית שמשה רבינו הוריד. עלית למרום, שבית? שבי. לתת מתנות באדם. כל אדם ואדם מקבל את התורה שלו רק אחרי ההופעה הכללית הזו. אם לא תדע את המקור, שהוא המקור של כל הנבואות הפרטיות, מוטב שלא התנבאת בכלל. לכן בא סוגיית מרים, צרת מרים, דווקא אחרי הבירור של דד ומידד. דווקא. זכרו תורת משה עבדי. כך אומר מלאכי, אחרון הנביאים. הוא שולח אותנו להתחלה. אני אחרון הנביאים ומודיע לכם שכל הנביאים כולם באו אך ורק לחזק את המקור, את ההופעה הראשונית של חמישה חומשי תורה. זכרו תורת משה עבדי. וזה בעצם מחתם הבירור. אז ראינו שכל כל המהלך של הפרשה הזה מביא לנו באמת ארבעה בירורים, שניים שייכים לעניינים של נפילות ומעידות מוסריות, ושתיים שייכים לפתרון היסודי של המעידות והנפילות המוסריות בפרשה, ושל המעידות בכלל. עניין הנבואה הכללית כמקור השראה לעם, והנבואה של כל יחיד ויחיד. נעצור כאן.